איזה גובה אתם יכולים? יש פיגומים שיכולים להגיע גם ל-12 מטר. אה, עוד מיטה אחת. זה עד 12? לא, עוד מיטה אחת זה... ירמדתם. גם ב-12 מטר כבר נוסע מפרמה. זה כמה זה? 8? זה 9, עד למעלה זה כמעט 9 מטר, יותר, 10 מטר. עד למעלה? כן. פשוט יותר מורכב.